אז מה קורה חברים, כאן אילי, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש של פורטנייט. כן, והיום זה עומד להיות סרטון מיוחד. היום אנחנו דבר ראשון שמים את סופרמן, למה לא, תמיד עדיף לי. אבל היום אנחנו עומדים, כל קיל שלי עומד לצאת משהו. למשל כל קיל, אז יש לי אתגר. סתם, כל קיל שאני עושה, אני קונה לאח שלי הקטן משהו. כאילו למשל עשיתי קיל, אז עכשיו אני יכול לקנות לאח שלי הקטן משהו בשקל, ואז עשיתי עוד קיל משהו בשתי שקל, ואז עוד קיל משהו בשלוש שקל. ככה, לא, אפילו בוא נעשה ככה, כל קיל שווה שתי שקל. עשיתי קיל, שתי שקל, עוד קיל, עוד שתי שקל. אז זה עומד להיות האתגר שלי. זה אתגר הכסף. מקווה שאני לא עושה הרבה מאוד קילים, כי לא יישאר לי כסף. כרגע בקופה, אין לי שם את כמה כסף יש לי. בוא נבדוק. כאילו אם זה ככה, זה פשוט, נגיד מגיע ל-20 שקל, זה כמה קילים זה? 10 קילים, 20 שקל, ואני עומד לעשות גם כמה משחקים. והסרטון שאני קונה לאח שלי דברים, זה יהיה מתישהו. או שאני אעשה לו אפילו יום אחר. זה וואו. לאח שלי הקטן, לא הגדול, לקדים פשוט. גם יש מצב שאני פשוט אביא לו לגו, כי הוא ממש אוהב לגו. וזה ב-20 שקל יכול להיות, או משהו כזה. הוא יבחר מה שהוא רוצה. ואז אני אביא לו. באמת לא רוצה ממש להתפרע, אבל אין ברירה. אני רוצה לראות את זה. אבל אני כבר קנה ככה שלי הקטן, ואז עוד מעט כנראה לבוא מולדת. זה עוד מעט, הוא עומד להיות לו מולדת בנובמבר, שזה עוד מלא זמן. אבל הוא אך טוב, הוא תמיד עוזר לי למה שאני צריך. דווקא בא לי לעשות לו את זה. וגם חשבתי על זה הרבה זמן לעשות לו לא. כמובן אני גם רק לאח, הוא תמיד עוזר לי למה שאני צריך. לא יכול בהרבה דברים לעזור לי, אבל כאילו וואלה אחלה. רגע. אוקיי, ויש לנו כבר שתי שקל להביא לאחי. לא משנה שאני מדבר עליי. כאן עוד עמוק. ושתי שקל לאח שלי הקטן. וואו. זה הרבה כסף. טוב, שתי שקל. הוא יכול פשוט לבקש ממני גלידה. זה גם משהו. גלידה האמת היא עולה יקר, 12 כאילו שקל. זה לא יקר לסרטון. זה כאילו יקר לכמה שאני מביא לו. זה יהיה קשה. אבל אין מה לעשות. אני אעמוד באתגר. מקסימום אני אוסיף לו כמה שקלים. אני יודע שאתם חושבים שאני קמצן, אבל אני יודע שאני לא. איזה גזם. אני יודע מה סכום הכסף שאני צריך להביא לו. איזה גזם.
טוב, בקיצור, אני ממש רוצה לפנק אותו. הייתי צריך לעשות את זה ביום הולדת שלו, זה מה שאני ממש רציתי. אבל אמרתי, בוא נפנק אותו כבר מעכשיו. עכשיו גם אין לי כזה הרבה כסף, אבל... רציתי לעשות כזה, כאילו כל קיל 20 שקל, אבל תוך נגיד 10 קילים, זה היה כבר 200 שקל שזה די הרבה. די, זה מלא. מלא. וכאילו... אני עדיין ילד, כאילו אני כולה בכיתה ה' לא להניח, משהו כזה. אני חושב שאני עושה את זה. בינתיים יש לנו קיל אחד, שזה פשוט 2 שקל. קודם כל נכתוב פאוט קילים, כאילו. בוא נגיד ככה, אם אני אעשה 10, אם יהיה לו רק 10 שקל, אז אני אקנה לו משהו שאני יודע שהוא רוצה, וגם הוא לא עולה כזה יקר. או שאני אביא לו משהו משלי כי הוא ממש רוצה משהו. נכון, היה את התקופת רנדים הזאת של הלחצן. אז קניתי לחצן ב-15 שקל שעושה גם לדים וגם יש לו... בקיצור הוא לחצן מטורף. והוא גם התחיל לקנות בגללי לחצנים כאלה. ועכשיו הוא רוצה את הלחצן שלי. אז יש מצב שאני אביא לו את הלחצן כאילו. ואז זה יהיה טוב. מת. 4 שקל. 4 שקל נייס. 4 שקל בקל. אני גם עומד לשחק קוביל, כאילו... כמה קילים שאני אעשה, אני אעשה את זה, אבל אם אני רואה שזה כבר הולך למקום ראשון, זה הולך ל-50 שקל. זה לא שווה. אני בינתיים יודע שאני חייב לו 4 שקל, אני צריך לפני משהו ב4 שקל. אני גם לא חייב, אם הוא רוצה זה שני אוטיקים, כאילו שני דברים ארבע דברים בשקל שיקח, אני אביא פה ל-5. אני רוצה שיהיה ממש, כאילו, עד שהוא כבר יכול לקנות משהו, עד שאני אפנק אותו, אני רוצה שממש יענה לי. אוקיי, רגע, זה משחק, איזה בן אדם מטורף, מה זה? למה אני תמיד נכנס לבובה בנאי? אני לא אוהב בובה בנאי. בובה בנאי, מצליח. לא, איך אני תמיד מת כזה מהר? 4 שקל. או שאני אעשה אפילו את זה בוולסטארס, שבוולסטארס אני ממש טוב. אני אעשה גם סרטון כזה בוולסטארס. אני עדיין מתבייש שאני לא יכול לחשוף את הפנים שלי. אם הייתי יכול אז היה סרטון בהרבה יותר טוב, אבל אי אפשר. באסה. חושף את הפנים, את החדר. האמת יש לי חדר די גדול. אני עושה לי משהו הקטן. ובגלל זה אני יודע שהוא עוזר לי, כי אני כל היום איתו. כמעט זה כל היום. רק מתי שהוא בגן אני לא איתו. וגם עוד מעט הקטנה שלו נגמרת. זאת אומרת שאני אהיה איתו. התחיל מעצבן אותי לפעמים. אבל זה שווה את זה. כאילו אני עדיין מאוד איתו. אני בכיף איתו. הלכת על זה. אולי גם יום אחד, מתי שאני אהיה כבר בוגר, אם אני אתמיד ביוטיוב, כי רוב הסיכויים שאני לא אתמיד כל הזמן, כן יש לי את התקופה הזאת שאני פורש, חוזר. ואני לא פורש בגלל שאני רוצה. אני לא פורש בגלל שאני רוצה. פורש כי אין לי ברירה. אני חייב לבדוק. מבאס? כן, יש פה ביוטיוב וכל זה. ערב גם אומר לי לצאת סרטונים של מה אתה מעדיף. מה אתה מעדיף אני באמת לעשות לכם את זה. כשנגיע ל100 סאבים, עכשיו אני על 44, יש לי עוד 56 סאבים, כשנגיע ל100 סאבים, באמת לצאת תוכן, מה זה תוכן? מלא תוכן אני רוצה לעשות. פשוט באמת מלא.
אני לא עושה סרטוני שעות, כי אני חושב שזה פחות כיף לי. לי זה פחות כיף, פשוט מה הבעיה, אני גם לא חושף פנים, אז זה עוד יותר קל לי. אני פשוט בא, או שתגרמו לי להגיד את המילה, אני אעשה רק טרנדים. כאילו זה פחות כיף. יש לי למשל, אתה רוצה להגיד, לא... יש לי חבר, לא חושב שמות. הוא עושה שורטים ואני פחות אוהב את זה. אני אישית. פחות אוהב את זה. לא מתחשק לי. בכלל לעשות שורטים, וכשאני עושה שורטים אני לא נהנה. כי אתה יכול לעשות את זה בכל מקום שלך. אתה שבא לך, כאילו תגרמו לי להגיד את המילה כן. כשמגיעים ל-50 סאבים, עושה משהו מצופה, נזכרתי מה אני רוצה לעשות אני אמרתי מתישהו שאני אעשה סרטון עם צופה שלי. זה עוד לא קרה. בגלל לא קדים לי שהוא משתמש בפורטנייט. אין. פשוט לא רוצים. אז במקום שאני אשחק עם צופה, אני עומד לשחק עם... אני עומד לעשות סרטונים אחרים. אני יודע שזה אולי רציתם את זה ובלה בלה בלה, אבל אין לי ברירה. אני באמת ברירה, אני חושב. אני צופה לא שולח לי את זה של הפורטנייט שלו, את המספר טלפון שלו. ואני באמת מבין, אם אתה לא רוצה לשלוח את הכתובת, של המשחק שלו, את השם, את השם פורטנייט שלך, אל תשלח, הכל טוב. פשוט תעשה סרטונים אחרים. אמרתי מתי שנגיע, אז נגיע, כרגע זה לא קורה. אף אחד לא שולח לי, בלה בלה בלה. לא נורא. עוד מעט יהיה סרטונים, יעלה סרטונים, מעניין, כל אלה. אני באמת רוצה להתמיד ביוטיוב. כמובן שאני לא אצליח. אני בכלל לא אצליח. אני גם יודע את זה שאני לא אצליח. כי אני לא יכול כל הזמן לעשות ביוטיוב. אני עדיין רק בלימודים, אני כולה בכיתה ו'. אני עכשיו עולה לכיתה ו'. אני עומד בכיתה ו'. וזה... אני לא פשוט לכיתה ו' ו... כאילו... אין כל כך מה לעשות. אני לכיתה ו' אני לא אוכל לעשות כל הזמן. זה בטוח אני לא אוכל. הרבה סרטונים זה לא יהיה. תגידו... פאק, אני שמעתי להיות מטורפות ואני לא יודע מאיפה. הלוואי שיום אחד אני אוכל לעשות מה שאני רוצה. אחרי שנגיע כבר ל-30 סאבים, ל-100 סאבים, יהיה תוכן, יהיה כבר תוכן יותר טוב. אני גם אשלם על תוכנות עריכה, אפילו בסוף שאני אשלם על תוכנות עריכה. כרגע אני כן עושה סרטונים, אבל לא ברמה הכי זמן. אמרתי, נו, סופרמן, גדיו. יואו, הלוואי שהייתי יכול להגיע לשם כזה מהר. אני אנסה להגיע לשם. כן. לא. שימו, אני לא אגיע. הייתי פעם אחת סופרמן. אבל קרס לי המחשב. זה היה אמור להיות סרטון, הייתי סופרמן. לא קרס המחשב פשוט. פורטנייט קרפה לי. ולא הייתי יכול לשחק, מבאס. לא, אתה אמרת, סוף סרטון, אני הופך להיות סופרמן. זה היה כותב את השכם, אני מנסה להפוך להיות סופרמן. אני הצלחתי, אבל... זה לא בסוף קרה, כי המחשב קרס.
כאילו לא קרה, אולי נקפאתי במקום בסרטון. זה גם יכול להיות אחלה סרטון. כן, אבל זה לא היה הסרטון הכי טוב. בואו. אחרי להתקרוא לסופרמן כי הוא חזק ויכול להרוג אותי בשנייה. רגע, אנחנו ב6 שקל, נכון? אשכרה 6 שקל. לא שמתי לב אפילו. אשכרה 6 שקל. כמה משחקים עשיתי? זה המשחק השלישי. וגם פה יש לי קיל אחד, אז 6 שקל, סבבה. סבבה. אחלה, 6 שקל. נראה לי שאני אכפיל את זה בשני סמס. כרגע אין לידי אנשים, ואני לבד. האמת היא, ככה זה הכי מפחיד. אם אתה בבקאפ זה עוד סבבה. סבבה לגמרי. אבל ככה, מלא זה מפחיד. כל שנייה יכולים לתוך לך, לעבור אותך. בבקשה, חינות. יש חינות, אתה לתקניו עוד. ובחינות, יופי, נייס. חינות לפאמפ, זה גם טוב. אבל אני מעדיף טיפה לאייג'ר, כי אין לנו בכלל ואין בעיה. למה אני חושב שאני נולדתי פה? אתם יודעים מה אני רוצה לקנות בו? שאלה איפה הבוט? What the fuck? הנה אתה. תביא לי את זה. Thank you. אולי אני אעשה סרטון משחק רק עם לוט ירוק. הנה, זה חבר שלי, זה חברי. חברי. זה אין מצב שאני משחק. לא, מה עשיתי? מה עשיתי? מה חטאתי? בוא, אימא לי. זה בוטים או מה? אני הפסל. אוקיי, זה בוטים. זה לא נשאר, נכון? בוא נברח. איפה החבר שלי? הנה, תראו עליו. מסכן. מישהו סימן אותם. הם יורים עליהם? מה שקרה יורים עליהם? מה? או בוא לקרוא. אלה סופרמן, אני רוצה לראות. כמה בקשה בליתי לו. Baguesin. Anyway. Oh. הנה בוט. וואו. סרטון ממש ארוך. בסדר, לא נורא. פעם המשחק הזה להסתיים. כנראה. אוף סקרין. לה. תקשיבו, אין פה מישהו... לא רוצה שהסרטון לממשיך לקרות מדי זמן. אפילו יצא לזה חלק 2. וילד חלק חלק 2. תקשיבו, הסופרמן שקמה עדיין חי, איזה נוכל זה. היא מצחיק. אוקיי, הסופרמן חי. אומייגאד.
אני לא מבין איפה יש אנשים בכלל. מת להילחם, אני מת להילחם. אני רוצה להביא עוד פרסים. אין מה בענן. 0, 0. אם אני מת, תוכלי להכשיל את זה פי 2. זה כפול 2. רק אם אני מת. תירגע, אח שלו. הופה, היינו מתחילים הירייה. אוקיי, רגע. היום בואו, אומייגאד, איזה שיר. אחרי, קבל הסופיות. רוע. יש, let's go. עוד כסף. אם היינו ב6, עשינו 2 קילים. אוקיי, זה לא רציני. עכשיו זה לא רציני. שתי שקל. let's go. 12 שקל, סבבה, let's go. אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים לדבר 12 שקל. אם אנחנו לא מגיעים ל-12 אני מת להגיע ל-12 שקל. זאת אומרת, עוד 4 קילים. שיהיה לנו 8 קילים מהמשחק. וואו. מת להגיע ל-20 שקל. אבל אין פה אף אחד. למה אני בכוונה לקחתי את הלחמים? תקשיבו, אין פה איש. במעמד ובמוח. אולי סתם עושה הטעות. יריות. אח שלי, יריות, אני כבר. יריות זה כיף. אוקיי, אני צריך לזכור. אלא, איפה? זהו. אחורה. תגידו, אתם לוקחים עליי או מה? איפה הם? יש עוד בזים, אז אנחנו נסתכל סבבה. תקשיבו, זה לא רציני, אין יריות. תראו, נגמר. מצאתי. וואי, 25. זה נפיים. 25 כמובן. אימא'לה. שמאלה. יורים עליי. לא. אח שלי. אימא'לה. טוב, אנחנו הגענו ל-12 קילים. 12 קילים סבבה. הגענו ל-12 קילים. ועד הפעם הבאה. זאת אומרת, 12 שקל. יכפילו את זה ב2, אלא אם כן אני אשחק 2. ועד הפעם הבאה, יאללה, ביי.